מיצינו את העניין הזה, בוא נדבר על חוק ההדחה, והניסיונות שלך להפעיל את החוק. נזכיר למאזיננו, חוק ההדחה מאפשר לכנסת להדיח אחד מחבריה אם הוא פועל למשל למען מאבק מזוין נגד מדינת ישראל, או מעשה בגידה וכיוצא בזה. אתה רוצה או תומך בארגון טרור. כן, ואתה רוצה להפעיל את החוק הזה נגד באסל גטאס, אלא מה? החוק שהתקבל מחייב קודם כל חתימות מוקדמות של 70 ח"כים, בתוך ה-70 לפחות 10 חברי אופוזיציה. זה התחלת התהליך. אחרי זה, כדי להדיח, צריך כבר 90 אצבעות, נכון? בהצבעה הסופית, כן. אתה לא מסוגל היום לגייס 70. כי באים אליך ח"כים מהאופוזיציה ואומרים, תגיד, מה אתה רוצה? יש חקירת משטרה. האיש קודם כל הוא חף מפשע עד שתוכח אשמתו. שתסתיים חקירת המשטרה, אם ירצו להעמיד אותו לדין, יש הליך של הסרת חסינות וכיוצא בזה. למה לרוץ בצעד פופוליסטי כזה ולהדיח חבר כנסת מכהן? רזי, התשובה מאוד מאוד פשוטה. קודם כל, לגבי זה שהוא חף מפשע, שים לב, אף אחד מאיתנו לא שמע את באסל גטאס מתייצב ביומיים האלה ואומר דבר מאוד פשוט, לא הכנסתי שום טלפונים למחבלים שיושבים בכלא. טוב, מי כמוך יודע שאנשים שימצאו את זכות השתיקה, זה נכון שזה מעיד לנגדם, אבל חלק מהם יתברר אחרי זה שהם חפים מכל פשע. אוקיי. אבל רזי, אתה גם קורא כמוני ויודע מה שאני ידעתי קודם, היום כבר מתפרסם בעיתונים שיש למשטרה סרטים, והוא לא יכול לטעון שלא היה. לכן לגבי העובדות הדברים די ברורים כאן, ולא במקרה הוא לא מכחיש. אני הולך איתך, הוא לא חף מפשע. עכשיו תשובה מאוד מאוד ברורה למה שאתה אומר. הרי מה המשמעות של מה שאתה אומר? שתהיה חקירת משטרה, שאגב שים לב, היות ובאסל גטאס ח"כ, אז לא עוצרים אותו, ולכן הוא מגיע לחקירה מתי שהוא רוצה, לוקח 24 שעות עד שהוא בכלל הועיל בטובו לענות לטלפון של המשטרה ולהתחיל לתאם מועד החקירה. אז חקירה בקצב כזה עוד תיקח את הזמן שלה. אחרי החקירה המשטרה מגישה את ההמלצות. אחרי זה פרקליטות לומדת את ההמלצות. אחרי זה יועץ משפטי לממשלה, זה הרי בכל זאת חבר כנסת, אז הוא יצטרך ללמוד את המלצות הפרקליטות ולהגיש טיוטת כתב אישום. היות ומדובר בחבר כנסת מגיע לו שימוע. לפני השימוע עורכי דין שלו יגידו שהם צריכים ללמוד את החומר וזה ייקח עוד כמה חודשים. אחרי השימוע יוגש כתב אישום, זה ילך לבית משפט, אתה יודע בדיוק כמה זמן לוקחים תהליכים משפטיים במדינת ישראל, וגם אחרי שהוא יורשע, לפי החוק הוא לא עדיין מיידית עוזב את הכנסת, אם הוא מחליט לערער, אז הוא עדיין נשאר במעמד של חצי חבר כנסת, חבר כנסת מושעה עם חצי משכורת. את כל הדברים שאתה מספר לי עכשיו, יאיר לפיד ובוז'י הרצוג לא יודעים? הם לא מוכנים לצרף את החתימות שלהם לכתב ההדחה הזה. אז זאת בדיוק הנקודה. אני חושב שיאיר לפיד, כשפעם ביומיים הוא מחליט שהוא ימני, הוא ככה פעם ביומיים ימני, פעם ביומיים שמאלני. אז באותו יום שהוא ימני, וכשהוא תוקף את חברי כנסת מרשימה משותפת, עכשיו מגיע המבחן האמיתי שלו. כי הוא יצטרך לקום כל בוקר, להסתכל בראי, ולהגיד, אני, יאיר לפיד, בזכותי באסל גטאס, חבר כנסת. לא, הוא יגיד לעצמו, והוא אמר גם לך, אני רוצה שהאיש הזה יועמד למשפט על דברים חמורים שהוא עשה נגד ביטחון המדינה. ואני לא רוצה שאנחנו בכנסת נהיה איזה סוג של מוציאים לפועל כל מיני דברים לפני שאנחנו יודעים בכלל מה קרה. לא, שנייה, רזי. קודם כל, כפי שהסכמנו כבר שנינו, במקרה הזה כנראה שכולם יודעים מה קרה, זאת לא בעיה. דבר שני, אני מתנגד להליך הפלילי, אני בעדו, שיעשה בכל המהירות האפשרית, אבל גם יאיר לפיד יודע היטב שההליך הפלילי ייקח בין שנה לשנתיים, המשמעות של זה שעד סוף הקדנציה באסל גטאס יהיה חבר כנסת, ולכן מי שהיום לא מוכן לסלק אותו מהכנסת, אגב זה גם יזרז את ההליך הפלילי, כי ברגע שהוא לא יהיה חבר כנסת, אז משטרה כבר לא צריכה להתחנן שיבוא לחקירה והוא יאבד את כל המעמד שלו. מי שהיום לא מוכן לסלק אותו מהכנסת ואפשר לעשות את זה תוך חודש, הוא לקח על עצמו אחריות שבמשך שנתיים, כל יום, שיאיר לפיד יסתכל בראי ויגיד בזכותי באסל גטאס בכנסת. אני אחראי על זה. אוקיי, הבנו את העניין.